על ידי מישהו, אחר כך קפצו מפלגה למפלגה, כמעט 70. זאת סכנה, ולכן, בכל מה שנוגע לליכוד, אנחנו מפלגה דמוקרטית, בחרנו את מי שעומד בראשנו, ואנחנו מקשיבים לכל האחרים שמסבירים לנו מה אנחנו צריכים לבחור. ואני אומר להם כבר, כל אלה שנותנים עצות, קודם כל תעשו פריימריז אצלכם, אחרי זה נדבר. מה לגבי הטענות? אני מאוד בעד פריימריז. מה לגבי הטענות שלמעשה מפלגת הליכוד היא זו שלראשונה הפרה את ההסכם הקואליציוני, ובאופן עקיף היא זאת שגורמת להליכה לבחירות? אז זה נראה לי היגיון הפח של כחול לבן. מה שהם אומרים בעצם זה, אתם רוצים לפזר, שנלך לבחירות. אז מה אנחנו עושים? אז אנחנו גורמים שנלך לבחירות. זה היגיון עקום. אנחנו רוצים להיאבק בקורונה, להמשיך את התהליך המדיני, לתת ביטחון. וכל השותפים שלנו, יש הסכם, אני מכבד את ההסכמים, אבל הם צריכים לזכור שבמצב כזה יש מישהו אחד שמוביל. ולא, אתה כל הזמן עוסק באם אתה חלופי ופריטטי וכולי. זה מה שדופק את הזוגיות העקומה הזאת. עושה רושם שב-48 שעות האחרונות מאז ההצהרה של בני גנץ, מפלגת הליכוד אומנם מעבירה מסרים שהיא לא מעוניינת בבחירות, אבל אין איזושהי תגובה פוליטית, לפחות לא לוחמנית, כמו שהתרגלנו בעבר ממפלגת הליכוד והעומד בראשה, וכאילו נדמה שנותנים דווקא לכחול לבן כרגע, ובטח למפלגות האופוזיציה ביחד איתם, להוביל את הלך הרוח. מדובר באיזושהי הטעיה פוליטית, או שבאמת מפלגת הליכוד לא יודעת להגיב לדברים? אנחנו לא צריכים להגיב, אנחנו נגיב בקלפי, אם זה מה שיהיה. אנחנו כרגע, יש לנו מדינה לנהל, יש לנו מאבק, זה מה שאנחנו עוסקים בו כולם. ותראה, היה היום יום ההוקרה, אני מניח שנדבר על זה לבחל. נחי צהל, צריך לטפל בהם. ולא חשוב מה המצב הפוליטי, כן. ולא חשוב מה אומרים, ולא חשוב מה הסכמים ולא הסכמים. לכן, כרגע זה סתם דיבורים באלמה. בשבועיים הקרובים אנחנו נראה מה יקרה, ואם אתם כל כך רוצים בחירות, לדעתי מבחינת כחול לבן זה סוג של התאבדות, זה לצאת מתחת לאלונקה ולקפוץ לשכב בתור פצוע אנוש על האלונקה. כן. אנחנו לא מפחדים מזה, אנחנו לא רוצים את זה, אבל אנחנו לא מפחדים את זה, ולכן גם אין טעם שנשחית על זה יותר מדי מילים. בסדר גמור, אז חבר הכנסת עוזי דיין, ברשותך, מצרף לשיחה גם את החברים היקרים. אז אודי, אני רוצה להתחיל איתך. בסופו של דבר, אנחנו כרגע נמצאים בתקופה פוליטית יחסית מורכבת, סוערת, כן. היום, סליחה, אתמול חבר הכנסת מתן כהנא, באמירה שהיום יצרה הרבה אש, שבסיומם של, סיומם של דברים, מספר 2 במפלגתו. המאוחר מאוד נחלצה, בלילה. כן. להגנב, אני רוצה להזכיר גם לצופים על אותה אמירה מדוברת של חבר הכנסת מתן כהנא. אם יאיר לפיד ומרץ ישנו את הריטוריקה שלו, יסכימו לקבל את זה שעכשיו אפשר רגע לשים את המלחמות בצד, להפסיק לשסות את הציבור, את הציבורים זה בזה, להפסיק לדבר על החרדים כמו שהם מדברים, להפסיק לדבר על המתיישבים כמו שהם מדברים, להפסיק לאיים בפינויים וכולי, כן? מה כן? תקימו ממשלה עם מרץ ועם לפיד? אנחנו נקים ממשלה, אני שוב יחזור, אייכלר, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות בעולם. כל מפלגה ציונית, שתבין את גודל השעה, ותהיה מוכנה להיכנס תחת האלונקה הזו ולשים רגע את הוויכוחים בצד, תהיה שותפה רלוונטית. כן, אז אלי, חבר הכנסת מתן כהנא, למעשה אומר שמפלגת ימינה תהיה מוכנה להקים קואליציה עם מפלגות ציוניות, וביניהם גם מרץ. חשוב לציין שזמן קצר לאחר מכן חברת הכנסת אילת שקד יוצאת כנגד זה, ואומרת שמרץ לא אופציה. אם אנשי ימין התחבטו בדבר השאלה למי להצביע, לבנט או לנתניהו, נדמה לי שבא חבר הכנסת מתן כהנא ופתר להם את הדילמה הזאת. אם אתם רוצים בין מרכז ימין לימין, חזק, נחוש, וכדומה, בלי מרץ, שאגב, אנחנו מכבדים אותה מפלגה פוליטית, אבל מה לעשות, זה לא מסתדר. אותו דבר גם יש עתיד ואחרות, ולכן אני חושב שהוא פתר את הדילמה הזאת. כן. דרך אגב, יש פה אמירה אומללה במיוחד, כי מה הוא אומר? אם הם ישנו את הרטוריקה, מה זה אם הם ישנו את הרטוריקה? נכון. יצא מרץ מהסד, זאת אומרת, הצבעת לו,
הצבעת בעצם באפשרות לקואליציה, בדיוק. ממש לא ימנית. צריך לקחת את זה בחשבון גם חברים, אתם שוכחים אולי משהו, מפלגת מרץ הוציאה לפני כמה שנים נכון. את המילה ציונות מהמצע נכון. שלה. היא מגדירה את עצמה כמפלגה לא ציונית. הראשים שלה, חלקם באו וביקרו בתוך, בקבר של ערפאת, הניחו שם פרחים. אני לא חושב מתן כהנא איש עתיר זכויות, קצין, מפקד, הוא חבר כנסת חרוץ וטוב, אבל אני לא באמת חושב, המחנה הלאומי, על פי הסקרים, מה שנראה, כנראה מצליח לייצב ולהגיע למספר נכון וראוי, וכן, זה, כרגע מפלגת ימינה מנסה להיות הסוג של המאמי הלאומית, סוג של מפלגת מרכז, מנסים להביא את כולם, זה לא עובד, מה שהציבור בישראל כנראה צריך, ורובו ככולו, מדבר על זה שרוצים להיות בממשלה של המחנה הלאומי, ובשל כך אנחנו צריכים לשאוף שבאמת ככה יהיה. עם הליכוד, מה שנקרא הליכוד, ימין, המפלגות החרדיות, מה שנקרא עד לפני כמה חודשים היה את גוש הימין, זה מה שצריך להיות, כי זה מה שהרוב כן. הציבור רוצה. אז באמת בנקודה הזאת אני רוצה להראות גם לכם וגם לצופים שלנו, להזכיר להם את הסקר שהתפרסם היום בסיפור המרכזי, שאני יכול לתת לכם שוב ספוילר למי שעדיין לא התעדכן, שדווקא יותר ממפת המנדט עם השאלות ששאלנו את הצופים שלנו, הם אלה שדווקא מעלים אולי איזושהי תשובה לשאלה ששאלנו, שאולי יכולה ככה לעשות סדר בדברים, לפחות בכל מה שקשור בגוש הימין. בואו נראה. סקר ערוץ 20 ומכון מאגר מוחות של הפרופסור יצחק כץ. אילו הבחירות היו מתקיימות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? הליכוד במקום הראשון עם 27 מנדטים, ימינה של נפתלי בנט עם 20 מנדטים, יש עתיד עם 16, הרשימה המשותפת עם 12 מנדטים, כחול לבן של בני גנץ עם 9 מנדטים בלבד, ש"ס עם 9 מנדטים, יהדות התורה עם 8 מנדטים, ישראל ביתנו עם 7 מנדטים, רשימה בהובלת רון חולדאי גם היא עם 7 מנדטים, מרץ עם 5 מנדטים בלבד, הבית היהודי, עוצמה יהודית, גשר ודרך ארץ לא עוברות את אחוז החסימה. בואו נראה. בתשובה לשאלה מי המועמד המתאים ביותר לכהן כראש ממשלה, אלו התוצאות. ראש הממשלה בנימין נתניהו מוביל בפער ניכר עם 27%, נפתלי בנט ויאיר לפיד עם 17% כל אחד, בני גנץ עם 9% בלבד, 30% מהנשאלים השיבו כי אינם יודעים. כן, אז מעבר להתאמה לראשות הממשלה ופילוח המנדטים, שחשוב לציין שהוא כולל בתוכו את מפלגה בראשות ראש עיריית תל אביב, חולדאי, שכרגע עדיין לא נמצא בזירה הפוליטית, לפחות באופן רשמי. חשוב גם להגיד את הנתון הבא, בקרב מצביעי ימינה, 69% השיבו בחיוב שיבחרו בימינה במידה ויצירו על תמיכה בבנימין נתניהו לראשות הממשלה, בעוד 50% אמרו שלא יצביעו ימינה במידה והם ילכו ביחד עם יאיר לפיד ואביגדור ליברמן לגוש פוליטי כזה. אני רוצה להתחיל איתך, חבר הכנסת עוזי דיין, לגבי הנתונים, מה יש לך להגיד? הדבר העיקרי שהנתונים האלה מראים זה שזה ממש שגיאה גסה ללכת עכשיו לבחירות. אם זאת התמונה, אפילו לא אמיתית, אלא המצטמנת היום... לפי נתונים יש רוב לגוש ימין. תשמע, מה שהתמונה הזאת מראה זה שאנשים לא יודעים מה הם יעשו בדיוק. הימין, ליכוד וזה, נשאר מספיק חזק, אבל נפגע. ומעשית, זה הולך להיות אוסף של מפלגות, וההרכבה שלהם תהיה עוד יותר גרועה מהמצב הנוכחי. אודי, טעות ללכת לבחירות כרגע? אני דווקא חולק על חבר הכנסת דיין בנקודה הזאת. נכון שכמובן כרגע יש מספיק אתגרים שמדינת ישראל צריכה להתמודד איתם, האתגרים הביטחוניים, קורונה וכו', אבל כרגע מה שאנחנו רואים לצערנו הרב, שהמציאות היא שבאמת, כמו שראש הממשלה הגדיר את זה אתמול, קואזיציה, או בדיוק את ההגדרה המדויקת, אין באמת ממשלה מתפקדת במדינת ישראל לצערנו הרב, וכן, נכון שבחירות עולות מיליארדים, אבל כרגע, ברגע שמדינת ישראל לא מתפקדת במשך כמה שנים, בגלל שאין תקציב וכולי, אז כמובן יכול להיות שבחירות זה דווקא כן הפתרון. אלי, בחירות, כן. אני לא חושב שיהיו בחירות. אתה לא חושב שיהיו בחירות. אני אמרתי את זה פה לפני שבועיים ולפני חודש וכדומה, ואני עומד מאחורי זה, אני חושב שימצא פתרון. אתה רוצה שיהיו?
לא, אין שום סיבה שבעולם שיהיה. גם במחיר שבני גנץ יהיה ראש ממשלה באוקטובר 21? אני לא חושב שיהיה ראש ממשלה. אני חושב שמי שיפגום בסופו של דבר ברוטציה הזאת יהיו כחול לבן. אני רוצה להזכיר לך. כמה שהמצב רע היום ולא טוב. בדיוק. תאר לך איך הוא ייראה ושלושה חודשים של גואליציה של בחירות. גואליציה אתה קורא לזה. לא רק זה, אנחנו נכנסים. תראה, אני מניח שגם ניכנס לסגר. בסדר, עד שהגיעו החיסונים, כי אתה רואה שמספר נדבקים עולה. איפה תעשה את זה? ואיך תעשה את זה? ולכן אני לא רואה בחירות. אני חושב שהם יגיעו לאיזשהו הסדר, יש כאן משחקי כוחות, גנץ מנסה להראות שהוא חזק. בינתיים, בכל מקרה, בחירות כנראה, זאת אומרת, אם לא יעבור תקציב... לא לפני יוני, זה מה שהתכוונתי. לא לפני יוני 2021, אני לא בטוח אז. בשנה הקרובה כנראה יהיו בחירות, ועוד פעם, אם ממשלה לא תפקד בסדר גמור. מתישהו יהיו בחירות, אבל הטיימינג הוא נורא חשוב. כי ללכת עכשיו זה גם חוסר אחריות, וזה גם, אני לא מתרשם מהסקרים האלה. חק יביאו טייזנקוט, יעשו עוד סקר וכו'. מעשית, מה שהסקרים האלה מראים, זה שאנחנו לא נקבל שום דבר יותר טוב. אני חושב שהליכוד יהיה הרבה יותר חזק במצב של בחירות, אבל להגיד שזה טוב, לא, זה לא טוב. אז כן, כרגע, כפי שמסתמן, מדינת ישראל דוהרת לבחירות, אני, הדעה שלי כמובן לא השתנתה, מדינת ישראל לא תסיים את שנת 2020 עם כנסת שלמה שלא מתפזרת, אני בהחלט חושב שלא ירחק היום. בו הכנסת תתפזר לכל המאוחר ב-23 לדצמבר. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו עדיין כאן באולפן הפתוח, תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, ואנחנו עכשיו ממשיכים עם הנושא הבא, נושא שעדיין בוער על סדר היום הציבורי, לאחר שביממה האחרונה התגלו 1,500 חולי קורונה חדשים, מסתבר שאנחנו בתחילתו של גל שלישי. אודי, אני רוצה להתחיל איתך, האם אתה חושב שמדינת ישראל צועדת לסגר שלישי? כן, על פניו הנתונים לצערנו הרב מראים את הדבר הזה, זאת אומרת, יש עלייה די עקבית, גם במספר החולים. נכון ש... זה עדיין מוגדר, זאת אומרת, מדינת ישראל יודעת להגדיר איפה החולים נמצאים, זאת אומרת, הרבה מתוך המגזר הערבי, בגלל שלא שינו את כנראה ככל הנראה. כרגע המגזר הכללי במקום הראשון, לא, אני אומר, בסדר. גם ברמת הער וגם באחוז הנדבקים. כנראה שהשאלה של סגר היא לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי, לצערנו הרב, ונקווה ש... אלי, מתי נכון ללכת לסגר, אם בכלל? א', לדעתי, כן אלך לסגר, לא שאני רוצה את זה, לא שאני שמח מזה. ברגע שאתה מסתובב ואתה רואה אנשים בלי מסכות, ואנשים לא שמים על הדבר הזה שנקרא הגבלות קורונה, ואתה, אני הרבה ברשתות החברתיות, בעיקר חברים משמאל שטוענים שזו המצאה של נתניהו, ברור ש... שפעת עם יחסי ציבור. בדיוק, שמספר הנדבקים יעלה, אז לא תהיה ברירה, אלא לעשות סגר, הם יבקרו, יגידו כמה הוא נוראי, ואז האירופים יעשו את זה אחרינו, וכל העולם יבין ששוב נתניהו ראה לפני כולם. אני רוצה להגיד משהו, ומיד אנחנו נעבור לחבר הכנסת דיין בנושא הזה, לכל אותם מכחישי קורונה, וכל אותם אנשים שאמרו שבסופו של דבר אין מגפה, אז היום התפרסמו נתוני משרד הבריאות, ומאז מרץ האחרון, יש עלייה של 10% בנפטרים מאותה תקופה אשתקד. אז אם הדבר הזה עדיין לא משכנע אתכם שמדובר במגפה קטלנית, לכו לאחת ממחלקות הקורונה, תתנדבו שם, אבל בלי חליפות מגן, ואז תחזרו ותספרו לנו איך היה. תראית מספר המתים והנדבקים באירופה, זה מטורף. בבריטניה אלפים... מגפה נוראית, עדיף לא לספר גם לצופים כל מיני סיפורים. אני בעצמי הייתי במחלקת קורונה, אנשים שנכנסו על הרגליים בשעת לילה מאוחרת, בזריחה, היו בטיפול נמרץ, ולצערנו נפטרו אחר מספר שעות, ואנחנו גם מכירים אותם מקרוב. חבר הכנסת דיין, חבריך מתוך המערכת הפוליטית, בין אם זה סגן שר הבריאות, בין אם זה שר הבריאות, וגם בטח בכירים במערכת הבריאות, טוענים שמרגישים שבניגוד למלחמות ישראל שנלחמנו באויב גלוי, האויב הערבי, במלחמה הזאת בנגיף הקורונה, אין להם מספיק תמיכה, לא מהציבור ולא מחבריהם במערכת הפוליטית, שפשוטו כמשמעו שמים מקלות בגלגלים להתמודדות עם המגפה הזאת. אני חושב שהם צודקים. אני מצדד בעמדת משרד הבריאות. אני לא חרד לדמוקרטיה הישראלית, אני לא חרד שהדור של הילדים הוא דור אבוד, אני כן חרד לבריאות. ואני חושב שזה המפתח לכל דבר. אם נמשיך להתנהג כך, אז אנחנו נגיע לסגר שלישי, ואני רוצה להגיד לכל האנשים, זה תלוי מאוד גם בנו. אל תגידו לי, אתה מעביר את זה לעם.
אם 80% מהאנשים הולכים ומתייחסים ברצינות למסכות, כמו באולפן הזה, אז אין מגפה. ואם לא, אז נצטרך לחכות לחיסונים, ואין דבר יותר מרגיז מלהידבק בקורונה קצת לפני שמגיעים החיסונים. כן. ולכן הסדר עדיפות צריך להיות, אתה יודע מה, אני אתעלה בסבא וסבתא שלי, היו על כל דבר שזמנים קשים, ואז היו זמנים קשים באמת. היו אומרים, העיקר, גיזון את הפרנסה, העיקר הבריאות והפרנסה. זה הסדר עדיפות, בריאות, פרנסה, רק אחרי זה דברים אחרים, ואם לא תהיה בריאות, אז לא תהיה גם פרנסה, כן. ולא יהיה כל שאר הדברים. לנושא הבא, אירופה וחיזבאללה. אלי, אתה בתור מומחה ליחסים בינלאומיים, יחסי חוץ, אתה מפרסם איזשהו פוסט שעוסק במדינת סלובניה, שלמעשה מכירה באופן רשמי בארגון חיזבאללה כארגון טרור. אז בוא באמת תספר לנו. אני אתן הקדמה בשני היבטים. קודם כל, בסלובניה יש ממשלה חדשה שמתפקדת ממרץ 2020, קצת לפני הקורונה. מי שעומד בראשה זה יאנס יאנשה. דרך אגב, הוא היה הראשון מכל ראשי המדינות לתמוך בטראמפ. איך שהסתיימו תוצאות הבחירות, הוא אמר, טראמפ ניצח, זה הבחור. ערכתי אותו בארץ ב-2018 במסגרת התפקיד שלי, והוא הבטיח לי, באותה תקופה סלובניה רצתה להכיר ברשות הפלסטינית, כלומר בפלסטין כמדינה, הוא הבטיח שאם הוא יהיה ראש ממשלה, הוא יהפוך את התמונה, זה באמת מה שהוא עשה. בהקשר הזה מעניין עוד משהו. יאנס, כמו במאבק בישראל בין ימין לשמאל, זה קיים גם בסלובניה. הבן אדם מורשע בשחיתות בבית משפט זוטר, וזוכה על ידי בית המשפט העליון, וחזר להיות ראש ממשלה. סיפור מאוד מאוד מעניין. אנחנו כרגע רואים גם את הפוסט שכתבת. הוא מוגדר כביבי הסלובני, מכל מקום השגנו את מה שרצינו, הפך את חיזבאללה לארגון טרור. ויש עוד בשורה מאוד מאוד משמחת, צ'כיה פותחת משרד אינטרסים בירושלים, זה עדיין לא שגרירות, ואני רוצה להסביר למה המדינות הללו, שהן כל כך פרו-ישראליות, לא פותחות עדיין שגרירות בירושלים, אני מאמין שיבוא יום וזה יקרה. משום שיש באירופה את המדינות המסורתיות, שהן יותר ביקורתיות כלפי ישראל, יותר פרו-פלסטיניות, כמו גרמניה, צרפת, הן לא אנטי-ישראליות, אבל הן יותר פרו-פלסטיניות שמבקשות שלא נעשה צעדים שיטיבו רק עם ישראל, ולכן צ'כיה מאוד מאוד נזהרת. כמוה, כמו הונגריה, פותחים משרד אינטרסים בירושלים, זה גם רב משמעות. מלבד זאת השבוע, ואני כל כך שמח שחבר הכנסת עוזי דיין כאן, קיימת איזשהו דיאלוג עם חברי פרלמנט אירופי, אני רוצה לציין עוד משהו. הרבה בימין, ואני קורא את זה שוב, ברשתות החברתיות, לא אכפת להם מהאירופים בכלל, אני חושב שזו טעות, ואני חושב שהדיאלוג שעוזי מקיים בתור יושב ראש אגודת הידידות של ישראל עם האיחוד האירופי, מאוד מאוד חשובה, וספר לנו מה היה שם. אני רוצה לחזק את זה. אנחנו אוהבים לא לאהוב את האירופאים. מסיבות די מוצדקות, למען האמת. כן. אנחנו אוהבים לומר שאירופה זה כולו מקשה אחת. זאת שגיאה, זה לא נכון. אני מסכים. אני יודע את זה. ואנחנו אוהבים בעיקר לזלזל ביכולת האירופית. זאת שגיאה גסה. נכון שארצות הברית היא מעצמה, נכון עד שרוסיה. האיחוד האירופי נתפס על ידי האירופאים כסיפור הצלחה עצום, לא כמו שהוא נתפס אצלנו. ויש לאירופאים כוח. אני הראש, המשלחת הישראלית לדיאלוג עם הפרלמנט האירופי. זו האינסטנציה הכי גבוהה בכנסת שעוסקת בדיאלוג עם האירופאים. ואני גם סגן הנשיא של פעם, של איחוד מדינות הים התיכון. והדברים האלה הם דיפלומטיה, בוא נגיד את האמת, אבל יש ארבע נקודות שאנחנו תמיד דואגים בכל שיחה וגם שיהיה בסיכומים. אחד זה תילחמו באנטישמיות. האירופאים היום כבר מכירים בזה שזה בעיה שלהם. בסוף זה מתהפך עליהם. אנחנו רואים את כל העניין הזה גם ברמה האסלאמית, גם ברמה האנטישמית. הם תופסים את זה קצת אחרת מאיתנו, אבל הם מבינים שזה צריכים לעשות את זה. דבר שני, איראן. אם איראן תהיה גרעינית, כולם יסבלו מזה. חבר הכנסת דיין, רגע, רגע, רק רגע, הם מבינים את זה, תכף נגיע לאיראן. דבר שלישי, טרור. כל אחד ילחם בטרור שלו, אנחנו לא מבקשים מכם שתעזרו לנו בלחימה, אבל אם אתם לא עוזרים, אל תפריעו. ודבר אחרון, תעקבו לאן שהכסף שלכם הולך. שהוא הולך לחינוך להסתה של הפלסטינים, בסופו של דבר לארגוני טרור, ל-BDS, זה הדברים שאנחנו רוצים מהם. והדברים האלה, כמו שאלי אומר, אתה מטפטף אותם עוד ועוד ועוד ועוד, אז לאורך זמן זה דבר רגע, אלי, רק חשוב, בהמשך למה שהוא אמר, אירופה היא לא מקשה אחת, וחשוב שבישראל הבינו את זה, חשוב שבגוש הימין יבינו את זה, כי אתם יודעים שהאיחוד האירופי משקיע בהתיישבות בהתנחלות פלסטינית, אני אגיד את זה בשטחי סין. בבקעת הירדן ובכלל, כן. בבקעת הירדן ובמקומות אחרים, אבל יש גם את הצד השני של האיחוד האירופי שעובד מאוד טוב עם ישראל, וחשוב להכיר בזה.
כן. אני רוצה רק להוסיף דבר אחד, אפרופו מה שדיברנו, הזכרת קודם את כל הנושא של צ'כיה, הסיפור הזה כמעט עבר מתחת לרדאר בקושי סוכר, זאת אומרת, עברתי גם היום על העיתונים בבוקר, כאילו זה צעד כזה קטן, וצריכים להבין, זאת אומרת, אפרופו מה שאמרתם על כל העניין של שינוי מדיניות בצורה כזו אחרת שיש באיחוד האירופי, ויש לי, ברוך השם, הרבה מה להגיד עליהם, אבל זה צעד מדהים, זאת אומרת, כאילו עוד פעם, כל הסיפור הזה של שינוי המדיניות שקורית, שפותחים פה שגרירויות, או מה שזה לא יהיה, זה שינוי מדהים, כמובן שמוסיפים את זה לכל הסיפור של הסכמי השלום, וכל הדברים האלה, עם הסכמי אברהם וכו', אנחנו מבינים שמשהו, פעם אמרו שמשהו חדש מתחיל, אבל באמת כנראה שהמציאות פה משתנה, על זה דרך אגב, דיברנו הרבה מאוד עם האירופאים, אני פה אעשה את זה רק במשפט, יש הסכם שלום מתחדש, לא הסכם השלום, ההסכם עליו השלום שהיה קודם, ולא המזרח התיכון החדש של שמעון פרס, זכרו לברכה. יש הסכם, תצטרפו אליו, ואל תייצגו את הפלסטינים. הם יכולים לייצג אותם, ואם הפלסטינים רוצים משהו, אנחנו הכתובת. לא ילכו, זה לא ייפטר לא באירופה ולא בניו יורק באום. כן, אז ללא ספק האנטישמיות היא מחלה רעה שכרגע חולה באירופה, והיא מחלה ותיקה שכבר המיטה עלינו כמובן את אסון השואה. ברגע שלא מטפלים בה לצערנו הרב, שם זה יכול להיגמר וצריך באמת להתייחס לזה במלוא הרצינות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו חוזרים כאן לאולפן הפתוח, תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שהצטרפתם ובעצם חזרתם אלינו יותר, נכון? אנחנו עדיין ממשיכים כאן. עם הנושא הבא, חבר הכנסת אודי דיין, עושה רושם שקורה משהו בזירה הביטחונית, בעיקר באזור הצפוני של ארצנו, מתחת לפני השטח, כמובן ממה שאפשר לדבר ולספר. בוא תנסה לעשות לנו קצת סדר בדברים. בקליפת אגוז יש את איראן. אסור שאיראן תהיה גרעינית. אם איראן תהיה גרעינית, כל הבעיות של המזרח התיכון נשארו אותו דבר, ומעליהן תהיה עוד מגה בעיה שקוראים לה איראן גרעינית. למה זאת מגה בעיה? בגלל שמי שמייצא טרור ובונה מטריה גרעינית בשביל להגן על עצמו ולעשות חסינות, זה משהו שהמדינות לא אוהבות להתעסק איתו. כן. דבר שני, איראן לא מסתפקת בזה, אלא היא מתערבת בכל דבר שקורה במזרח התיכון ולרעה, בפרט בסוריה. אנחנו משתדלים לדחוק את איראן מסוריה. אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות שאנחנו לא לוקחים עליהן אחריות, אבל הן יעילות, אבל לא כדי לדחוק אותן. הגענו למצב היום שאיראן ממשיכה לסייר ולעשות פעולות בדרום סוריה, מאיימת על הדרוזים בג'אבל דרוז ובמרדות החרמון, והם מבקשים מאיתנו עזרה. אני יודע את זה כי אני מדבר עם אנשים על בסיס יומי, אנחנו מדברים עם מנהיגים דרוזים בג'אבל דרוז. אני טוען שעכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את המדיניות שלנו, לא להתערב עם חיילים שלנו וכולי בסוריה, אבל לעזור לדרוזים, לעזור לעצמם, ויכול להיות שנוכל לעצב שם מציאות שהיא ידידותית לישראל. כן. אם זה נעשה את זה, סיפור חשוב. לגבי לא נעשה את זה, כן. האיראנים השתלטו על דרום סוריה, והדבר האחרון שאנחנו רוצים זה איראנים על הגבול השלב. לגבי החיסול בשבוע שעבר של מדען הגרעין, עד כמה הוא באמת משמעותי ברמה הביטחונית לישראל, והאם יש לך אימור מי עומד מאחוריו? קודם כל הוא משמעותי, כי זה אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אתם זוכרים פעם שהיו התנגשויות בחיי מדעני הגרעין של מצרים? דברים האלה משנים. זה נכון שהם לא עוצרים כל דבר, אבל איש עם הרבה ידע שעומד בראש מערכת כזאת, דבר חשוב. מי עשה את זה? לא יודע. אנחנו מדינה אחראית, לכן אנחנו לא מערים לקחת אחריות. ראיתי גם שבשמאל תקפו אותנו, למה לא הכחשנו? כל הרעיון הוא שיש לך מדיניות של עמימות. לא אמרנו כן, לא אמרנו לא, כל מה שאמרנו שלא אמרנו, וזה הדבר הנכון לעשות במקרה הזה. בכל מקרה, מי שעשה את זה, יבורך. כן, אני אומר, הנקודה המעניינת כאן באיזשהו מקום, שכמובן החיסול הזה היה ביום שישי, ומה שחשוב בכל דבר זה כמובן היצירת התודעה. והמון פעמים זה לא משנה באמת מי לחץ על ההדק, אלא
בעיקר מי חושבים שלחץ על ההדק. וראש הממשלה נתניהו בקטע הזה אמר, נתן, לא, זאת אומרת, לא נתן תגובה בצורה מסודרת, ובקטע הזה כמובן כל אחד זה יכול להתפרש לו איך שזה נראה. כמובן שכל הסיפור כאן, שכנראה גורמים כאלה ואחרים מדברים על זה, שזה היה צעד אחרון של הנשיא טראמפ, אני מניח שגם מדינת ישראל כנראה ידע מה קורה שם, במיוחד אחרי שלקחו שם איזה שניים או שלושה דיסקים. אלי, בארצות הברית מפנים אצבע, לא אצבע מאשימה, אבל כל בערך כלי התקשורת שם אומרים שישראל עומדת מאחורי הפעולה יחסית הנועזת הזאת שקרתה לפני כשבוע. מי שעושה את זה דרך אגב הוא חסר אחריות. למה? קודם כל, זה לא נכון, אתם לא יודעים, אז תשמרו. וב' כשאתה שומר על עמימות, אז איראן לא יודעת איך להגיב. ושאתה מפנה אצבע מאשימה, אפילו שזה שקר, אז יש לה לכאורה יד. יש לזה השלכות, כן. מה באמת התגובות בעולם לאותו חיסול, שבוע לאחריו, ועדיין זה חלק מסדר היום בהרבה מאוד מדינות? התשובה היא לא, אני אגיד לך למה, כי הרוב מתעסק בקורונה, אבל אני יכול לומר ממה שאני קורא וחווה, אתה יודע, מעיתונות או תקשורת בינלאומית, שכולם בטוחים שישראל עשתה את זה. כלומר, זה די ברור. וזאת תודה. זאת מחמאה עבורנו? זה כן ולא, זאת מחמאה, כי איך אמר לי חבר יווני, זה פשוט לא יאמן היכולות שלכם, ואנחנו רוצים ללמוד. אני רוצה, הנה, דיברנו על יחסים בינלאומיים, יוון הייתה מדינה שהיא כמעט הייתה אויבת בעברה, היום היא בעלת ברית גיאו-אסטרטגית מהמעלה הראשונה. כל היום הרי תרגילים וכו'. זה כמו הפרוטוקולים של זקני ציון להבדיל. כל דבר שקורה, אומרים, וואלה, היהודים. זה הישראלים, כן, במקרה הזה זה ישראלים. מצד שני, תשמע, קורונה תופסת את סדר היום באירופה בצורה מאוד מאוד משמעותית, אז זה עוד אירוע בשורה של אירועים. האירופים לא אוהבים את זה, כלומר, דובר המחלקת החוץ של האיחוד האירופי קרא לזה מעשה נפשע. בסדר, שיקראו לזה. איך אומרים, הכלבים נופחים והשאלה עוברת. בשיחה אצלנו, הם דווקא הסתייגו, הם מבינים שזה לא היה להם נעים לסתור, כי הפרלמנט האירופי והאיחוד האירופי זה לא בדיוק אותו דבר. נכון, הנציבות עובדת בשונה מהפרלמנט. וזה דבר שצריכים בקיצור להבין, שלהמשיך לתמוך או לא ללכת נגד איראן, או אמריקאים, חס וחלילה, לחזור להסכם הנוראי ההוא, נכון. בנושא הגרעין, זה דבר רע מאוד, וזה בדיוק הזמן להמשיך ללחוץ על האיראנים בצד הכלכלי. עד כמה התגובה של איראן או חלק מזרועותיה צריכה להפחיד את מדינת ישראל ומערכת הביטחון? א', להפחיד אסור. אומרים ביהדות, אסרי אדם מפחד תמיד, אבל רש"י עושה הבדל בין מפחד לפוחד. אנחנו לא פוחדים. אבל כבר היה שווה להגיע פה לשמוע. צריכים להיות זהירים. זאת אומרת, מגבירים את השמירה, מגבירים את המודיעין על מה יכול להיות. הכוננות שיש בצפון היא כבר 4-5 חודשים עדיין. זאת אומרת, אני בתור איש שעושה ברוך. לא, אבל זה לא קשור לזה. השגרירויות וכו'. זה קשור לחיזבאללה. נכון, בסדר. אבל זה ציר הרשע. צריך לזכור, אפרופו קורונה וזה, שזה עניין של התגודדויות. האיראנים, אם יש להם טעם לפגוע במשהו, זה עם הרבה אנשים. לא הולכים לצוד בן אדם בודד, כי אז זה יכול לשחק נגדם, בגלל שככל שהם יגיבו יותר מוקדם ויותר בקטן, הם נותנים לטראמפ את התירוץ של חייו לתקוף. כן, אני רוצה באמת לעבור לנושא החשוב הבא. היום היה יום ההוקרה לנכי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה. אודי, עד כמה הנושא הזה לא מספיק מטופל במדינת ישראל? אז בואו רק נדבר קצת על נתונים, כי בתור אחד שזכה להיות שהמהלך על זה קרה, בשנת 2014 החליטה ממשלת ישראל בזמנו להקדיש יום למען ההוקרה למען חלב ופצועי צה"ל. התאריך שכמובן נקבע, גם נפגעי פעולות האיבה. וגם נפגעי פעולות האיבה, כמובן, נכון. כמובן התאריך שנקבע הוא התאריך העברי העברי של כ"ט בנובמבר. אני רוצה דווקא לדבר על הנקודה של הפצועים שהמון המון לא שומעים אותם, ואלה כל הלומי הקרב, לצורך העניין, כל מיני טראומה וכל מיני דברים כאלה, שפחות שומעים אותם, פחות רואים אותם, כי המון פעמים, הרי בדרך כלל, מה קל לנו לראות את מי? את מי שחס חלילה נפגע ברגל או איבד עין. הוויזואלי. זאת אומרת, על פי הנתונים יש באזור בין 70 ל-100 אלף פצועי צה"ל, אבל בפועל יש
הרבה יותר. אני חושב שכמעט כל מי שהיה בשירות קרבי בצורה כזו או אחרת, ראה דברים, שמע דברים, ויש לו סוג של פוסט-טראומה במינון כזה או אחר. גם את זה צריך לתת את הדעת, ואם אנחנו כבר מדברים על יום הוקרה לפצועי צה"ל, אנחנו צריכים שכל המדיניות של מדינת ישראל תשתנה. לא יכול להיות שפצועי צה"ל יבואו והתחננו בוועדות על לקבל עוד 3% אחוזי נכות, עוד 5% נכות. הדבר הזה לא יכול להיות. זאת אומרת, פצועי צה"ל וחיילי צה"ל בכלל מקריבים את חייהם למדינה, חלקם גם את גופם, הם צריכים לקבל את כל מה שמגיע להם, ובלי לעבור את כל הוויה דלרוזה הזאת, עד שהם יקבלו את מה שצריך. מילים כדורבנות, אודי טנא. אלי. לא, אין לי, אין לה להצטרף לאודי, זה לא... אתה יכול ללכת פעם הבאה, לא צריך. לא, גם המובן מאליו, ראו שיאמר, אני רק רוצה להצדיע לחברים שאיתם שירתתי בגבעתי ועברו כמה דברים. אתה גם גבעתי. גדוד שקד, חביבי, נובמבר 95. יואל סטריקה, המגד שלנו, אחרי זה אלוף פיקוד. אני נולדתי ב-95, אתה יכול להיות רגוע, וגם אנחנו היינו בגבעתי, וישר פה. אנחנו מציינים יום בשנה. הנכי צהל והפצועים מציינים את זה כל יום, כל שנה, במשך שנים רבות. עכשיו, יש כאן נקודה בסיסית חשובה לחברה הישראלית, לא רק לגבי היחס איתם. יש הסכם בלתי כתוב שעליו מבוסס כל הביטחון של ישראל. ההסכם הזה אומר, אנחנו נלך, נתנדב, נלך למשימות, אם יקרה לנו ניפצע, אפילו ניפול בשבי, אבל אתם, המדינה, תעשו את מה שצריך בשביל להחזיר אותנו, בשביל לעזור לנו. עומדים בהסכם זה הזה? זה ההסכם. עומדים בהסכם הזה? באופן כללי לא, לאופן כללי כן, לגבי נכי צה"ל לא. לא רק לא מספיק, אלא הטיפול בהם הוא מתחת לכל ביקורת. צריך לשנות מה שקוראים את הדיסקט בכלל, היום כבר אין דיסקטים. לא, כי אנשים מתחננים, אני רואה את זה, אנשים מתחננים בשביל להגיע, כאילו זה מציאות הזויה. אני יושב ראש שדולת נכי צה"ל בכנסת, תאמין לי, אני יודע בדיוק על מה אני מדבר. צריך עכשיו, ואת זה הבאנו בכנסת באותו יום, להחלטה ש... וחתמו על זה יותר מ-30 חברי כנסת מכל הסיעות, שאנחנו, לא חשוב מה קורה עכשיו, לא חשוב אם הכנסת מתפזרת, מה המצב הפוליטי, כן. אנחנו ממשיכים. צריך קודם כל להעביר את החוק של בתי הלוחם. אתם יודעים שבתי הלוחם, המדינה תומכת ב-17%, והנכים מהדמי חבר שלהם תומכים בכל השאר. דבר לא יאומן, זה כאילו שאומרים לניצולי השואה, להבדיל אלף הבדלות, תתמכו ביד ושם. לא. בקצרה, כי אנחנו חייבים לסיים. הם צריכים, רגע, יש תוכנית, די, יש, שאלה. יש הכל יש יודעים, שאלה צריך לבצע אותך. את יש, זה, לא חשוב מה המצב הפוליטי. יש ביקורת הפוליטית. גדולה מאוד על ההתנהלות של משרד הביטחון. הביקורת האנשים, הזאת... האנשים הפקידים שעומדים שם, שאמונים על טיפול בנכי צהל וגם במשפחות שכולות, טוענים שהם לא עושים עבודה מספיק טובה, ואפילו אטומים להרבה מאוד מהמצוקות שלהם. הביקורת הזאת נכונה. היא פוגעת גם באנשים נהדרים באגף השיקום. אבל אגף השיקום זקוק לשיקום. וכל היחס צריך להשתנות, מלהפוך ביחס של שיח בין משפטנים, ללכת ולהגיד בסדר, לא להתייחס אליהם ככאלה שבאים לתחמן אותנו, אלא לתת להם. עכשיו, כולם יודעים כבר מה צריך לעשות. אבל עכשיו... אני אומר, בנינו, שר ביטחון, יש שר במשרד הביטחון, דבר הזה צריך לעשות, ואנחנו מחויבים ונדאג שזה יקרה. אנחנו מחויבים ונדאג שזה יקרה. עם האמירה הזאת, באמת אני רוצה לסיים את התוכנית, ומאוד מקווה באמת שניקח את הדברים הללו לתשומת ליבנו, במיוחד נבחרי הציבור במדינת ישראל. כל אותם אלה שחירפו את נפשם, חלקם נפצעו וחלקם לא איתנו, גם המשפחות השכולות, גם המשפחות שלהם, גם השכולות וגם של נפצעי, כל מי שנפצע במהלך פעילות מבצעית, ובטח במהלך פעולות האיבה האיומות, שאסור לשכוח לרגע שהם מנת חלקנו, לצערנו הרב, כל אותם אלה זקוקים לטיפול מסור, צמוד, ולתת להם הכל, הכל, כולל הכל, ששום דבר לא יעסיק אותם בחיים שלהם מלבד לחזור לשגרה שהם כל כך ראויים לה. בנימה זו, אני רוצה כרגע להיפרד. מאודי טנא, תודה רבה שבאת אלינו. אלי ורד חזן, תודה רבה גם לך. חבר הכנסת עוזי דיין, תודה. בהצלחה בתקופה הבאה שנראה לי הולכת להיות לא פשוטה גם עבורך וכמובן עבור כולנו. לילה טוב ושקט לכם, צופינו היקרים, וכמו בכל יום חמישי, לילה טוב ושקט במיוחד לחיילי ולוחמי צבא הגנה לישראל, משרתי כוחות ההצלה והביטחון, שעושים לילות כימים 24/7
סביב השעון כדי שאנחנו נוכל להיות כאן ולשדר לכם לילה טוב ושקט. אמן.